שלום, שמי עירית ואני מלמדת עברית. במצגת זו אמשיך ואדבר על שגיאה מאוד נפוצה גם בקרב אלו שעברית היא שפת אימם. קיימות שתי קבוצות פעלים ששם הפועל שלהם דומה, למרות זאת הגיעתם בהווה ובעבר שונה. מטבע הדברים יש בלבול בין שתי קבוצות אלו, ולכן, איך אומרים? הוא מאיר או מאיר, הוא מקים או מקים, היא מאירה או מאירה, הם מזיזים או מזיזים. ובעבר איך נאמר? הוא העיר או העיר, היא הקימה או הקימה, הוא הזיז או הזיז, היא הביאה או הביאה. אז כך, בהווה אומרים הוא מזיז ומקים ומאיר, והיא מכינה ומביאה ומבינה. ובעבר נאמר הוא הזיז והקים והעיר, והיא הכינה והביאה והבינה. הכלל הינו הוא שכאשר אות השורש השנייה בפועל היא וו, ההגייה הינה בצרי, גם בהווה וגם בעבר, מה והה. כמובן שכאשר אנחנו מדברים, אנחנו לא זוכרים מהו השורש. הפתרון הינו ללמוד את רשימת הפעלים המשתייכת לקבוצה זו בעל פה. רשימת הפעלים תינתן באחד הסרטונים הבאים. ישנה קבוצה שלמה של פעלים שלכאורה משתייכים לאותה קבוצה, אך הם נהגים שונה. אילו הם? על כך דובר בסרטון הקודם. אני מקווה שלמדתם ונהנתם. להתראות בסרטון הבא. עירית, הוראת עברית ואסטרטגיות למידה.